I'm here in Tel Aviv, Israel, and we are going to find out what Israelis think about the Israeli-Palestinian conflict, about the relationship between Jews and Arabs, and also the Abraham Accords. Yalla, let's see. את בעד חיים משותפים בין יהודים וערבים כאן בישראל? כל עוד הם מכבדים אותנו, כמובן שכן, כל עוד הם לא פוגעים בנו, כל עוד אנחנו חיים בשלום. יש פה חיים משותפים בין יהודים וערבים? כן, בטח. תספר לי קצת על זה. יש הרבה ערבים מהכפרים, ירושלים, באים לעבוד, אנחנו מהמרכז, עובדים, מסתדרים ביחד. עובדים ביחד, מסתדרים ביחד? כן, בטח, קליינטים באים קונים, עובדים ביחד. אז אצלך גם ערבים וגם יהודים קונים? בטח. יש את האמירה הזאת שישראל היא מדינת אפרטהייד. האם זה משהו שהוא נכון? זה קיים בישראל? אני מציעה למי שאומר את זה לבוא לישראל ולראות בעיניים שלו שההפך הוא הנכון. There are many Arabs that working with me and we are in very good relation. And what do you say to the people who are categorizing Israel as an apartheid state? Oh no, come on. Come on. Actually, whoever say that is really the people that are since always been anti-Semitic. אז בוא תספר, למה לדעתך בעולם חושבים שיהודים וערבים לא מסתדרים בכלל? זה הכל התקשורת עושה את זה, לפי דעתי. שמעתי אותך, את אומרת, זה לא התקשורת, לא רק התקשורת אשמה בזה. מי כן אשם באיך שבעולם רואים את מדינת ישראל? אני תופסת את זה, מי אשם? זה המנהיגים. לא יעזור, המנהיגים מהצד ההוא, המנהיגים מהצד הזה. הם כל הזמן מלבים את היצרים, וזה מתחיל מבתי הספר, עוד שאנחנו קטנים. You know, these are two societies that are living together and integrating together more and more and more. There's still frictions between them, but I think the political side is steering both sides not in the direction that the people themselves want to go. מה דעתך על זה, כיהודי, ישראלי, שאתה רואה פתאום שלום עם עוד מדינות בעולם הערבי? קודם כל, במרוקו יש הרבה יהודים, והם חיים טוב ובשלום, והמלך שם שומר עליהם, הם מסתדרים טוב מאוד. אז זה רק עוד צעד על הנייר שחתמו עליו. בעד ההפך, דו-קיום ועוד איך ועוד איך. זה יעזור לי וזה יעזור להם. אנחנו יכולים לתרום אחד לשני. ומבחינת החיים המשותפים, זה לא רק פה, זה גם שלום עם מדינות ערב בעולם, נכון? זה התחיל, זה כבר התחיל, יש מגמה כזאת. את בעד זה? כן, בטח, ואני בעד זה, וזה נראה על פניו מצוין. It's just a good feeling to know that you are integrated into this geographic, that we are, at the end of the day, cousins. Is this peace agreement is good? Not yet. It's going to be, I think, better, yes. Yeah. Yes. Do you support peace with Arab countries? Why not? Sure. We're always for peace. Jewish people and Israeli people are for peace.